אנחנו פותחים עם האירוויזיון שעולה דיון סוער בפייסבוק ובטוויטר השבוע. כבר בשלב הניקוד פתחו תומכיו של הראל סקאט קבוצת תמיכה שבה ניסו לחבק באופן וירטואלי את הזמר. החיבוק הווירטואלי גלש גם לעמוד הבית של סקאט בפייסבוק והגיע גם אל מיקי בוגנים שהחליט להישאר ניטרלי והכריז שהוא לא הולך להגיב על התחרות. אחרי האירוויזיון הוקדשו מרבית הציוצים להופעה של ריאנה, המצייצת הקבועה רוני דואני זמזמה את מילות הלהיט של האמברלה, והגולש אסי עזר, יקיר המדור, צילם בעיקר את עצמו מנחה את הערב. עדיין בעולם המוזיקה, מנחה אמריקן איידול ריין סיקרסט סגר את העונה הנוכחית בצילום משותף עם האיידול החדש שלו, לידי וייז. ומיד אחרי השידור הוא גם צייץ הודעת פרידה מהשחקן גרי קולמן. מרבית השחקנים בהוליווד התאבלו בטוויטר על מותו של השחקן דניס אופר. ביניהם בן סטילר שכתב שאופר תרם תרומה חשובה לצילום ולקולנוע האמריקני, וגם גיא עוזרי מנהלה האישי של מדונה, שאלה זיכרונות מהפגישה עם השחקן. נסיים בטוויט שונה במיוחד, והפעם של הגולשת נועה תשבי, שצייצה שלא כהרגלה בעברית, ושלחה דברי ביקורת על האימות בין כוחות צה"ל לבין הספינות הטורקיות, והוכיחה כי היא מסורה לתפקיד הבלתי רשמי שלה כשגרירת ישראל בהוליווד.